שלום לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד כל ענייני היום, אבל קודם זה. אזרחי מדינת ישראל רוצים לחזור לשגרה, מובן, קשה מאוד לחיות במוד של תחת אש כל כך הרבה זמן. אנחנו משלמים מחירים כלכליים ונפשיים קשים מאוד, אבל לצד זה, אם נמשיך רגע עם הדימוי של המלחמה, הטילים ממשיכים ליפול על ראשנו. יש עדיין מגפה, ואם נחליט שבא לנו כבר לצאת מהממד, אנחנו עלולים לשלם בה חיים. כן, הסגר מציל חיים. שוודיה, כדוגמה, מדינה עם 10 מיליון תושבים, קצת יותר מאיתנו, החליטה שלא לעשות סגר וקברה כבר 12,000 אזרחים, לא עלינו. ראש ממשלת שוודיה הודה בטעות שלו. המוטציה הבריטית שינתה את כללי המשחק וקצב ההדבקה גדל פי 1.5. המאושפזים בבתי החולים כבר לא קשישים, בתי החולים עמוסים לעייפה בצעירים. ואם אנחנו יוצאים עכשיו מהסגר לגמרי, על פי התחזיות של משרד הבריאות, המלל והמן, אנחנו בתוך חודש עם תחלואה קשה מאוד. מה עושים? התשובה היא ניהול ומנהיגות, ואם אפשר גם משמעת אזרחית, דבר שאנחנו לא כל כך טובים בו. ההחלטות לא יכולות להתקבל מהיום למחר. אי אפשר להחזיק הורים לילדים צעירים כמו טירונים שלקחו להם את השעון ואין להם מושג מה עושים בדקה הבאה. הממשלה הזאת חייבת להציג לאזרחים תוכנית ארוכת טווח. בתי הספר היו צריכים לעבור מזמן ללמידה בחוץ בקבוצות קטנות. מורות חיילות ובנות שירות לאומי היו צריכות להיות מגויסות למלחמה הזאת. הייתה צריכה להיות תוכנית של מערכת החינוך ללמידה בתוך המגפה, וכבר עכשיו צריכה לצאת התוכנית להטבות שזוכה להם מי שהתחסן בשני חיסונים. זה היה מגייס את האזרחים למלחמה הארוכה הזאת. החיילים עייפים, דרוש סדר בחמל, דרוש מפקד. ועכשיו נשאר חדשות היום. ועכשיו לסיכום חדשות היום בהרחבה. הבוקר נכנסו לתוקף ההקלות הראשונות שאושרו על ידי הממשלה. ועדת החוקה דנה בהמשך אישור התקנות להקלת הסגר. במהלך הדיון אמרה ראש שירותי הבריאות, בריאות הציבור, דוקטור שרון אלרועי פרייס, כי על אף היעילות של החיסונים, גם אם כלל האוכלוסייה הבוגרת בארץ תתחסן, לא נוכל להשיג חסינות עדר. הנה. אנחנו כבר רואים ממקומות אחרים בעולם, שגם כשיש 75% אנשים שחלו קודם, מגיעים וריאנטים שמדביקים אנשים שוב. זאת אומרת, חסינות העדר, שאם חשבנו שאולי יהיה מספיק 60% באוכלוסייה לחסינות עדר מקורונה, כנראה זה לא המצב, וצריך אחוזים הרבה יותר גבוהים. וברגע שבמדינת ישראל יש לנו 2.5 מיליון ילדים שלא יכולים להתחסן, ככל הנראה לא נגיע לחסינות העדר במדינת ישראל נגד קורונה, גם אם כל האוכלוסייה שיכולה תתחסן. בשעה זו לפחות 10,000 משתתפים בהלוויית הרב ווזנר, זכר צדיק לברכה, בבני ברק. מצטרף אלינו עכשיו ישראל כהן, כתב לענייני חרדים של קול ברמה. שלום ישראל. שלום, שלום וברכה. אתה נמצא שם, בוא תספר מה קורה. כן, אני בדרך כעת ללוויה, הייתי שם בהתחלה, יצאתי לרגע ועכשיו אני שב למסע הלוויה של הרב חיים ווזנר, זכר צדיק לברכה. הרב נפטר מקורונה, וכמו שציינת, לפחות 10,000 בני אדם מלווים אותו כעת ברחוב חזון איש למנוחת עולמים. באמת מעניין לציין, רק ב-2015 נפטר אביו, שהיה פוסק הדור, הרב שמואל הלוי ווזנר זצ"ל. אז השתתפו בלוויה כ-80,000 איש, והתרחשה טרגדיה לא פשוטה, כאשר שני אברכים צעירים נהרגו במה שמכונה בציבור החרדי כאסון המדרגות, באותם מדרגות שעכשיו המיטה יצא לדרכה האחרונה. זהו, זה המצב כעת, כשאלפים מלווים, והמשטרה מנסה מצד אחד לא להתאמת, מצד שני כן לשמור על איזשהו מצב שיהיה כמה שיותר ריחוק חברתי. כן, אנחנו רואים את התמונות תוך כדי השיחה איתך. אז נלמדה ממה שאמרת שני דברים. אחד זה שהלוויה הזאת הייתה יכולה להיות גדולה הרבה יותר, כלומר נכון. 80,000 איש, אז 10,000 איש אולי זה נחשב קטן, ובכל זאת גם בתמונות שאנחנו רואים צפיפות מאוד גדולה, לא נשמר ריחוק חברתי, ממה שאני רואה גם אנשים עם מסכות על הסנטר. מה אתה ראית? כן, אין מה לתרץ או להסביר בסיפור הזה. הנושא הזה של לוויות
יהיו שיגידו לך גם חתונות, אבל חתונות אני חושב שהרבה פחות כן עושים באופן מצומצם, אבל לוויות של תלמידי חכמים של רבנים, ראינו את זה גם בשבוע שעבר בציבור הליטאי, הלוויה של הרבנים סולובייצ'יק ושיינר, וגם עכשיו בציבור החסידי הרב ווזנר, קשה מאוד לשלוט על הציבור, המשפחה ביקשה לפני כן, כמה שפחות אנשים שיגיעו, ביקשה לעשות את זה מצומצם, אבל בכל אופן מדובר ברב שהיה לו אלפי תלמידים, וצריך לזכור שכמו שאמר, בימים כתיקונם, בני ברק הייתה שחורה משחור, היום קיימים את זה בכלל בבוקר, והיו עשרות אלפי אנשים. זה המצב, כנראה שגם המשטרה או הרשויות הבינו שבסופו של דבר השתתפו הציבור היחסית גדול הזה. כן, ואם בלוויה של אביו נהרגו שניים, אנחנו מאוד מקווים שהדבר הזה נכון. יסתיים ללא פגע. בעזרת השם, רק אולי תגיד בכמה מילים על הרב עצמו, לאיזה חסידות? הרב עצמו, הוא מקהילה הונגרית, היה לו ישיבה, ישיבת חכמי לובלין, על שם הישיבה הידועה שהוקמה עוד בפולין לפני השואה, ובעצם אביו שיקם את החורבות של הישיבה הזאת וקומם אותה מחדש בישראל, והוא המשיך את המסורת של האבא, הוא היה נחשב גם מצד אחד תלמיד חכם וראש ישיבה, ומצד שני פוסק גדול, גאון בהלכה, שילב את שני הדברים הללו יחד, וכאמור העמיד הרבה מאוד תלמידים שכנראה לפחות חלקם באו ללוות אותו בדרכו האחרונה. ישראל כהן, תודה רבה שהיית איתנו ובשורות טובות. בשורות טובות, אמן. האמת שתמונות מאוד מאוד מרגיזות. בואו נדבר על ההקלות של הסגר שנכנסו היום לתוקף, ביטול מגבלת המרחק של 1,000 מטרים מהבית, וביטול איסור השהייה בביתו של אדם אחר, מקומות עבודה ללא קהל נפתחו, וגם מספרות, מכוני קוסמטיקה, חנויות ומסעדות יכולות לשלוח משלוחים, גם הצימרים נפתחו, וגם שמורות הטבע והגנים הלאומיים. נפתחו למבקרים, הבוקר נפתחו גם מספר מתחמי ביג ברחבי הארץ, וחנויות שונות העמידו דוכני שירות בכניסה אליהם. זה בעצם בניגוד להנחיות של הסגר, אני מניחה שלא ראיתם ביקורת בכלל תקשורת השונים על הפרת ההנחיות האלה של מתחמי ביג, אבל התרגלנו. ואם כי צריך להגיד, ההפרות האלה הן לא מביאות אלפי קונים. לצד ההקלות, הממשלה דנה בפתיחת מערכת החינוך וכאמור לא הצליחה להגיע להחלטות. לפי המתווה המוצע כרגע, ילדי הגיל הרך התלמידים עד כיתה ד' וכן כיתות י' וי' ב' יחזרו ללימודים מיום שלישי, בערים הכתומות והאדומות יהיו התלמידים בחצאי כיתות שילמדו לסירוגין באוויר הפתוח. נראה שהם רק עכשיו מתחילים להמציא את המתווה ליציאה. עכשיו להחלטת בית הדין בהאג, בעקבות החלטה לפיה יש לחקור את ישראל בגין פשעי מלחמה, הקבינט המדיני-ביטחוני התכנס לדיון שבסופה הוא דחה את החלטת בית הדין הבינלאומי. לדברי הקבינט, לבית הדין אין סמכות לכך משום שישראל איננה חברה בו, ולרשות הפלסטינית אין סטטוס של מדינה. עוד לדברי הקבינט, בעוד שהוא מאפשר לחקור את ישראל, הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון המחויבת לשלטון החוק, בית הדין עוצם עין מפשעי המלחמה האיומים שמבצעות דיקטטורות חשוכות כמו איראן וסוריה. החלטת השופטים חושפת את בית הדין כגוף פוליטי שניצב בשורה אחת עם ארגונים בינלאומיים הפועלים מתוך יסודות אנטישמיים, כך הקבינט. לעניינים הפנימיים שלנו, מחר התחדשו הדיונים במשפטו של ראש הממשלה נתניהו, מחר אנחנו נהיה כאן ביום שידורי מיוחד, מהשעה 8 בבוקר. לקראת הדיון נתניהו פרסם היום סרטון ובו הוא קורא לתומכיו שלא להגיע לבית המשפט בשל נגיף קורונה. הנה. אני יודע שאתם מתכננים להגיע מחר לבית המשפט. אני יודע שאתם רוצים לחזק אותי מול התיקים התפורים והשקריים נגדי. אבל אנחנו בזמן של מוטציה מתפשטת בעולם, גם בארץ. ולכן למען בריאותכם, אני מבקש מכם, אל תגיעו מחר. חוץ מזה, כולם כבר רואים שמסע הצייד נגדי מתפורר. כולם מבינים שזהו ניסיון שקוף להפיל ראש ממשלה חזק מהימין. טוב, אז אם תכננתם, פשוט תבטלו, תמצאו לכם תוכניות אחרות. לעניין הבא, יום כ"ה בשבט, ציינו את יום פטירתו של מייסד ומפקד הראשון של ארגון הלח"י, אברהם שטרן, זיכרונו לברכה, שנרצח בידי הבולשת לפני 79 שנים.
היום הזה נקבע כיום הזיכרון לחללי הלחי ולציון פעילות המחתרת להקמת המדינה. היום אחר הצהריים יתקיים טקס הזכרה מקוון שיתקיים לצד קברו של שטרן בבית העלמין נחלת יצחק שבגבעתיים. ולסיום, משהו קצת משמח, 11 זוגות משבט בני המנשה שעלו לאחרונה לישראל מהודו, נישאו בשבוע שעבר במרכז הקליטה של ארגון שווי ישראל, לראשונה בטקס יהודי תחת חופה כדת משה וישראל, לאחר שהשלימו את תהליך הגיור באישור הרבנות הראשית לישראל. אנחנו מאחלים לכולם מזל טוב ויישוב טוב בארץ. תחזית מזג האוויר לסיום, הערב והלילה מעונן חלקית עד בהיר, תורגש עלייה בטמפרטורות ויהיה נעים ונוח, מחר מעונן חלקית עד מעונן, צפויה להיות עלייה נוספת בטמפרטורות שיהיו גבוהות מהרגיל העונה, גשם עדיין לא נראה באופק. עד כאן המבזק, ועכשיו נאמר לילה טוב לכתבנו הפוליטי על ביטון רוזן, שלום. שלום שרה, לילה טוב. בואו נדבר רגע על החלטות הממשלה מהלילה. לא, קודם כל לא מצליחים להגיע להחלטות, שזה דבר פשוט בלתי מתקבל על הדעת. כן, הממשלה הכושלת ביותר כנראה מאז שקמה מדינת ישראל ממשיכה להתנהל בחוסר אחריות גם הלילה, כאשר להבנתי כבר מספר שעות, אפס פרקטיקה, אפס החלטות מקצועיות, וכל מה שכרגע קורה זה המשך של התנגחות בין הצד הימני לבין הצד השמאלי בממשלת ישראל. כרגע לא הוסכם על שום מתווה לפתיחת הלימודים. לא זה כאילו לא, אין, אנחנו לא שנה כבר בתוך הדבר הזה שאפשר היה לחשוב על פתרונות יצירתיים. לחלוטין כך, יתרה מכך, שוב גורמי המקצוע מזהירים, שווים ואומרים, אנחנו לקראת כאוס תחלואתי, אנחנו עוד נתגעגע למספרים שאנחנו נמצאים בהם היום, ומדברים על טווח זמן של עוד כשבועיים, שלושה, לא יותר מכך, ושוב אנחנו נדגיש, מדובר בכשבועיים, שבוע לפני הבחירות שמדינת ישראל כנראה התמודד עם גל תחלואה, שהיא עדיין לא התמודדה איתו, מדובר על מעל 100 נפטרים ביום ומעל 2,000 חולים קשים, אלה התרחישים גם של אמן, גם של המלל וגם של משרד הבריאות. בכל מקרה או במידה ואנחנו יוצאים מהסגר לחלוטין? במידה והפתיחה של היום תמשיך ולא יעצרו אותה וימשיכו ועל פי התכנון יפתחו גם את מערכת החינוך מחרתיים, אז ככל הנראה מה שיקרה זה כל התרחישים של שלושת הגופים שהזכרתי שעד היום תמיד פגעו. ואם הם לא פגעו הם היו מקלים יותר ממה שקרה במציאות. ובסופו של דבר, איפה החילוקי הדעות? חילוקי הדעות, בני גנץ. כלומר, לכאורה צריך להגיד ראש הממשלה, או כל מי שנמצא שם, לא מעניין אותנו מה כל אחד חושב, מי שיקבע כרגע אלה הגורמים המקצועיים בלבד. וזה הכל. אז לגישתך מדברים כך, גם כמובן שר הבריאות, וגם רוב השרים שנמצאים בצד הימני של המפה, לרבות השרים החרדיים, וגם שרי הליכוד מלבד שר האוצר שכרגע כן נוטה לפתוח את העסקים. יתרה מכך אנחנו יכולים להגיד שכל השרים של בני גנץ, או יותר נכון הוא עצמו שממלא מספר תפקידי אתה שר. אתה אומר כל השרים, איפה הם? הם כבר לא כן, נמצאים. כן, אז הוא ממלא מספר תפקידי שר, הוא גורס בסברה שצריך להתחיל ולשחרר את המשק, למרות שכל גורמי המקצוע אומרים את אותו דבר. גם גורמי המקצוע שפחות אוהבים סגרים, וגם אלה שיותר. בסופו של דבר, אם אנחנו ממשיכים עם אותו מתווה, השורה התחתונה והברורה, זה שגל תחלואה צפוי בעוד כשבועיים שלושה, על הנדבקים שהם נדבקים ממש ברגעים שאנחנו מדברים. טוב, אנחנו בהמשך נדבר גם עם דוקטור ארז גרטי, שיסביר לנו אולי איך זה שעל אף הסגר ועל אף החיסונים, אנחנו רואים עלייה בתחלואה. אם אתה רוצה להגיד על זה מילה את דעתך. מנכ״ל משרד הבריאות אמר את זה מסוין. אנחנו לא יודעים מה היה קורה אם לא היינו בכאילו סגר. ולהבנתי מאחד מהבכירים במשרד שלו, אם לא היינו בכאילו סגר הרופף הזה שהיינו בו בחודש האחרון, אז כנראה שהמספרים היו גבוהים משמעותית, מהסיבה שגם את פתחת איתה את המהדורה. כרגע המוטציות שכ-70% מהחולים החדשים נמצאים כחיובים להן, זה, הן מדבקות פי 1.5 ממה שהתרגלנו עד היום. אני באמת לא רוצה לחשוב מה יקרה כאשר יפתחו את בתי הספר. טוב, אם יפתחו כמו שפתחו עד עכשיו, אז זה באמת יביא שוב ושוב לתחלואה. אם יעשו את זה בחוץ,
בקבוצות קטנות, אז היינו נמנעים מהדבקה. נקווה שיהיה פחות גרוע. טוב יותר כנראה שלא יהיה. טוב, בוא נדבר על העניינים הפוליטיים לקראת הבחירות, כאילו אנחנו בשתי מלחמות בו זמנית, כאילו חסר לנו צרות. בוא נדבר למשל על שר שמזגזג עכשיו, האם הוא יושב עם בן גביר או לא יושב עם בן גביר, זה קצת מוקדם הדיונים האלה, הוא בכל זאת תופס הרבה נפח בטוויטר. לגבי גדעון שר, הוא כנראה יכריז שהוא לא יושב עם הכהניסטים לכאורה וכדומה, אבל מה שיותר מעניין זה מה שכרגע קורה במפלגת הליכוד, שגם שם יש מספר בכירים שאומרים, אנחנו לא רוצים את בן גביר, ומפתיע שדווקא בצלאל סמוטריץ' זה שיתאחד איתו, לא יוצא להגנתו ואומר, בן גביר הוא תחת הרשימה שלנו, ואם מישהו ישים עליו X, הוא גם שם עלינו X. האמת שמה אכפת לו, כלומר, כרגע זה לא כך רלוונטי. כשיגיעו לגשר, יראו מי נגד מי, וכולם ישתקו, כלומר, כל מי שירצה להיות חלק מממשלת ימין ישתוק. בתרחיש מאוד מאוד אופטימי, שלגוש הימין יהיו 62 מנדטים. האם באמת יהיה מישהו שיגיד, בן גביר, אתה בחוץ, אתה פסול? אני לא חושב שכך, כי בסופו של דבר, למען ההגינות, מבחינת העמדות, בטח האידיאולוגיות שלו, גם המדיניות וגם הביטחוניות, הוא לא נמצא בסקאלה קיצונית יותר, בטח לא מי שעומד בראש הרשימה שלו, וגם לא מי שבא לפניו ואחריו. יתרה מכך, אנחנו יכולים להגיד שאיזשהו דוקרב מסתמן כעת, גם בין יושב ראש תקווה חדשה ויושב ראש ימינה, בנט וגדעון סער כמובן. שנלחמים בעצם על אותם קולות של ימנים מאוכזבי נתניהו. לדעתי הניתוח שטח של בנט לא נכון, וזה לא בפעם הראשונה. בסופו של דבר, הקולות כרגע שאוחז בהם גדעון סער הם לאו דווקא מהליכוד, ויש אפילו סקרים שטוענים שאפילו מנדט אחד הוא לא מצליח להביא מהליכוד. לעומת ימינה, שכרגע כל שישה מנדטים שחסרים לליכוד על פי הסקרים, הם כרגע כן חונים בימינה, אצל אותם ימנים ליברליים, שמרגישים שבנט אולי יכול להביא בשורה ימנית טובה יותר, ובעצם הוא כרגע נהנה מכך שהוא נשאר מחוץ לקואליציה, ועליו אין את האשמה. בסופו של יום, אנחנו נראה את נתניהו שותה מנדטים מימינה, ואת ימינה מנסה לשתות מנדטים מגדעון סער. בשורה התחתונה, כנראה שאם לא תהיה פה תחלואה יוצאת דופן, נתניהו יצליח במשימה שלו, נפתלי בנט פחות. מה יקרה בין סמוטריץ' לבנט? אנחנו נראה יריות בנגמש? חד וחלק, אנחנו נראה מי באמת מייצג את הציונות הדתית. אני כן משער ובזהירות רבה שמה שראינו במועד א', לא רחוק ממה שנראה במועד ד'. אני לא חושב שנפתלי בנט יישאר מחוץ לאחוז החסימה, אבל אני כן חושב שבסופו דבר כמות המנדטים שלהם תהיה די זהה, מנדט לכאן, מנדט לומר, לשם. כלומר, 11-12 מנדטים שימינה מקבלת עכשיו בסקרים, לדעתך התכווצו בזמן אמת. שום סיכוי, אני מוקלט. אני חושב שיאיר לפיד הוא זה שיהנה ממספר מנדטים מעל 20, אפילו לכיוון ה-25 מנדטים, ודווקא מי שפחות ייהנה מכמות מנדטים גדולה שיש לו היום, גם גדעון סער וגם נפתלי בנט, שנפתלי בנט בסופו דבר כן ינוע באזור ה-7, 8, 9 בתרחיש האופטימי ביותר, ובאשר לבצלאל סמוטריץ', אני חושב שבסופו דבר הוא כן הצליח להביא את אולי 5 וגם 6 מנדטים. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. לילה טוב. לילה טוב. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו ואיתנו עכשיו פאנל הפרשנים שלנו, עורך הדין זיו מאור, תנועת אם תרצו, לילה טוב לך. לילה טוב. ולילה טוב לעורכת הדין כנרת בראשי. אנחנו לא שומעים אותך, ננסה לסדר את זה. זיו, אנחנו עכשיו רואים תמונות של לוויה של הרב ווזנר, זכר צדיק לברכה, בבני ברק, עם מעל 10,000 משתתפים. עכשיו אנחנו רואים האמת תמונות של אנשים עם מסכות, לפחות זה, ולפחות רובם, לא כולם. תמונות קשות בעיניי. תמונות קשות, כן, הציבור החרדי מקבל החלטה, זה דבר שאפשר לומר אותו במובן מסוים רק על הציבור החרדי, רק הציבור החרדי מקבל החלטה, מספר מצומצם של מנהיגי העדה מחליטים והציבור הרחב מיישם. אני יכול לומר שבשבועות האחרונים היו לי שיחות עם לא מעט חברים חרדים כאלה שגם השתתפו בהלוויה שהייתה ביום שני שעבר של הרב סולובייצ'יק,
והדיבור שאני שומע הוא בסופו של דבר גדולי הדור אמרו, אז הולכים ללוויות, זה המצב, אפשר רק להניח שאם גדולי הדור היו אומרים אחרת, היינו רואים התנהגות אחרת של המוני החרדים, אין דרך להניח שמשטרת ישראל ושהשלטון המרכזי בישראל יכול היה לשלוט בדבר הזה, זאת איוולת להניח את הדבר הזה, את הדבר הזה צריך היה לפתור מראש בהידברות מול ראשי העדה, הכישלון הוא לא בכך שאנחנו רואים גלגסים על גבי סוסים, אוכפים את האיסורים על הציבור הזה, אלא בכך שהערוצים הנכונים והאפקטיביים להידברות לא נוצרו מראש באופן שהיה מונע את התקלה החמורה הזו. כלומר, אתה אומר, יאיר לפיד צייץ כבר שממשלה לא שפויה, הלוויה לא שפויה, למה לא מנעתם את קיום הלוויה הזאת? אתה אומר, ממשלה לא יכולה עם שיטור להיכנס ללוויה של 10,000 איש ולמנוע את הקיום שלה, אבל אני לא בטוחה שהידברות הייתה מסייעת. שוב, הידברות לא עם ההמונים. גם לא עם המנהיגים. הידברות של הממשלה עם המנהיגים יכולה הייתה לצמצם את התופעה הזו, אם הייתה נעשית בערוצים הנכונים. צריך להבין שבדרך כלל כאשר ראש הממשלה מדבר עם הנהגה החרדית בשקרה או בעניינים באופן כללי שאינם נוגעים לקורונה, מדברים על תקציבים, מדברים על סוגיות שאינן סוגיות חירום. היכולת לאמץ את השיח, את הרטוריקה ההלכתית, כדי להגיע לליבותיהם של הציבור הרחב ושל גדולי הרבנים, כדי להשיג את הצלת החיים הזאת, זה היה בהישג יד, ולערכתי היה פה איזשהו חוסר בחשיבה. צריך להבין, בראש ובראשונה אחראים אותם המונים שמופיעים להפגנות, ששניים לבקר אותם, הם אותם ראשי העדה, שנותנים את ההוראה, לא מסתכלים הצידה או מעלים ממים, נותנים את ההוראה להופיע באותן הלוויות, אבל כן, יש מקום גם לבקר את הממשלה שלנו, הציונית, הלאומית, שלא הצליחה לייצר את אפיקי ההידברות מול הנהגה החרדית, כן. שיכולות היו להוביל כן. של התמונות האלה. כנרת, איך את רואה את הדברים? אני רואה את זה כאנרכיה לגמרי. אני לא יכולה להצדיק הלוויות כאלה בעידן של מגפה עולמית. באמת, אני מבינה ואני יכולה להבין את כל הכאב והצער של אותם תלמידים ואותם אנשים שהולכים אחרי הרב שלהם, אבל אני לא יכולה להבין את חוסר האחריות. אני יודעת שהיהדות מדברת על זה שאנחנו צריכים להישמר לנפשות שלנו ולהציל אחרים גם, ואני רואה כאן חוץ מסכנה לגמרי לחיי אדם, ומה גם שאותו רב נפטר מקורונה, והקורונה מדבקת בדיוק בסיטואציות האלה. ריבונו של עולם, צריך פה לשמור על באמת על חיים של אנשים. את יודעת מה? והפעם אני אחרוג ממנהגי, ואני לא אגיד שבבלפור, בהפגנות, ושם זה אותו דבר, וצריך להתייחס לזה שווה בשווה, ברגע שאני חושבת שנפסיק לעשות את זה, וכל דבר שמגיע ביתו, אם היינו צריכים לבקר במוצאי שבת את ההפגנות ואת ההתקהלות, והיום לבקר אך ורק את ההלוויה הזו, ולא לעשות את ההגבלה הזאת, כי אני חושבת שברגע שאנחנו עושים את ההגבלה הזאת, אנחנו למעשה נותנים הכשר לכאלה דברים, ואני לא רוצה לראות את זה. אני יכולה להסכים איתך בעניין הזה. בואו נעבור למה שקורה עכשיו בממשלה. הממשלה לא מצליחה להגיע להחלטות בעניין המתווה של האם לצאת מהסגר, איך לצאת מהסגר. אני מבינה שראש הממשלה עכשיו אמר שלפני שהם באים לדון על מתווה החינוך, הוא מבקש שהוא ושר הבריאות והשר גנץ ילכו לדבר ביניהם כדי לגבש מתווה, ושר הבריאות אמר, אני מאוד אשמח, כי זה חשבון נפש של כולנו. מה קורה שם? עכשיו הם נזכרים שהם צריכים לדבר שלושתם ולחשוב על המתווה? כנראה. שרה, אני חייבת להתחבר לפרסום אתמול של ירון אברהם, ככה ששמענו את מנדלבליט, שמענו אותו בקולו מדבר על כל הסיטואציה הזו, ואיך הוא אומר, זה נועל אותו. אנחנו רואים שאין לנו פה יועץ משפטי לממשלה, יש לנו פה פוליטיקאי שחבר לפוליטיקאי אחר, שמחזיק בכל כך הרבה תיקים, ואנחנו נמצאים בכאוס בריאותי שהפוליטיקאים משתמשים בו בחיי אדם, גנץ ומנדלבליט. שאני אומרת פוליטיקאים, אני מדברת על גנץ ומנדלבליט, כי אין לי צל צילו של ספק שזה דבר שמשרת את האינטרסים שלו כדי לפחות להציל את עצמו ולעבור את אחוז החסימה. מצד שני, זה לא יכול לעולם לשרת את
בנימין נתניהו, כשהוא רוצה להמשיך את הסגר, כי הציבור רוצה לצאת מהסגר. אז זה לא ייתן לו קולות, זה ישאב ממנו מנדטים. ובסיטואציה כזאת שבו אנחנו שומעים, וזה לא הפעם הראשונה, את היועץ המשפטי לממשלה מסתכל את האופציה למנוע מאיתנו התפשטות מגפה, אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים בפני סכנה, ולא באמת, אנחנו לא רק בסכנה בריאותית, אנחנו גם בסכנה משפטית, יש לומר, בדרכי שלי אני רואה את זה. זה היה ככה גם בסגירת נתב"ג באפריל, וזה היה ככה גם בעניין הבקשה של בנימין נתניהו לסגור את השמיים גם בדצמבר. בשני המקרים האלה, מנדלבליט שם לבנימין נתניהו ממש מקלות בגלגלים, וזה אך ורק פוגע בנו הציבור. אוקיי? וחייבים להבין את זה, וחייבים לראות איך אנחנו יכולים לעקוף את הסיטואציה ההזויה הזאת, שמנדלבליט וגנץ משתמשים כן. בחיים שלנו לצרכים פוליטיים. זיו. תראה, התמונה היא באמת לא פחות ממחרידה. אנחנו רואים את גנץ בתור שירת הברבור של גנץ הפוליטיקאי, ממש מקריב חיי אדם כדי להביא למצב שערב הבחירות מספר החולים ומספר הנפטרים יהיו גבוהים מספיק כדי שהשמאל יוכל להמשיך ולהטיח בראש הממשלה שהוא נכשל בטיפול בקורונה. וואו, זה נראה לי האשמה ממש מוגזמת, שלא להגיד... השמה הזאת איננה מוגזמת כאשר מביאים בחשבון את מה שאמר הלל ביטון רוזן ממש לפני כמה דקות אצלך בשידור, שיש קונצנזוס בקרב כל הדרגים המקצועיים על כך שפתיחת הסגר בשלב הזה תעלה בחיי האדם. אוקיי, אז יכול להיות שהוא חושב שלצד זה צריך לנהל איזושהי יציאה הגיונית מהסגר כדי להטיב עם אזרחי מדינת ישראל. אני לא חושבת שעובר לו בראש בואו נהרוג אנשים כדי שאני אכנס לפוליטיקה. אנחנו רואים את התוכנית שגנץ מתווה, אנחנו לא רואים שהוא מצביע על איזושהי תוכנית הדרגתית שמביאה בחשבון את ההתפתחויות במקומות השונים. אנחנו רואים את הצעקה לפתוח, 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 צעקה שראינו אותה בשלהי הסגר הראשון שהיה בחודש אפריל, והוכיח את עצמה עבור לא מעט ישראלים כקטלנית, ושוב, הדינמיקה היא ברורה, הוא לא מניח תוכנית סדורה על השולחן, הוא לא מניח בסיס לדיאלוג. הדיאלוג היחיד שהוא מקיים הוא דיאלוג עם היועץ המשפטי לממשלה, אכן פוליטיקאי כפי שכנרת אמרה נכונה, והם ביחד מנסים לנצל את הכוח הפוליטי שלהם כדי להביא לדבר הזה, והם נוהגים בהחלט ברשלנות פושעת בחיי האדם. זאת האשמה חמורה, אבל אי אפשר שלא לומר אותה הלילה. Okay. זה כמו לזרוק אזרחים לתוך שדה מוקשים. שרה, אין משהו אחר. זאת אומרת, המגפה הזאת זה שדה מוקשים, וזה כמו פשוט לקחת אזרחים, וכשהוא פותח בצורה כזאת שערורייתית את המשק, הוא זורק אותם לשדה המוקשים, וכשהוא אומר, אני רוצה לדון בזה כל יומיים שלושה, הוא למעשה יוצר כאוס מבחינת אמון הציבור. בזה בהם, אני מסכימה 100%. זה בכך שצריך שתהיה הנהגה שאומרת, מה קורה מעכשיו עד עוד שלושה חודשים מבחינת ההתנהלות שלנו כאזרחים? ברור לי שזה צריך להגיע מיד, והעובדה שגם גנץ וגם מנדלבליט מונעים מזה לקרות היא חמורה. אבל בואו נסתכל גם על מה שקורה בתוך הליכוד. אני רואה את השר גלנט, שר החינוך, שמדבר עכשיו ואומר, אנחנו לא, היו שינויים, אנחנו לא יודעים בדיוק מה קורה, הנתונים השתנו, ואני אקשיב למה שבמשרד הבריאות אומרים, זה בסדר גמור, אבל חברים, אנחנו כבר שנה בתוך המגפה הזאת, צריכה להיות איזושהי תוכנית מגירה לפחות. אבל איך אפשר לפתור תוכנית, תוכנית מגירה? כי אף אחד לא צפה את הווריאנטים ואת המוטציות. הווריאנטים והמוטציות משנים את כללי המשחק לחלוטין, ואת כל התוכניות, כל תוכניות העבודה שהיו במגירה או מחוץ עליה בחודשים שלפני, פשוט הקלפים נטרפו בנושא הזה. מה שאומרים כעת המומחים זה שיש קרב אדירים, כאשר מצד אחד יש את הסגר החלקי שהיה עד היום למעשה, ואת החיסונים, ומהצד השני יש את הווריאנטים. לכן ראינו בשבועות האחרונים איזושהי סטגנציה במספרים. זאת המגמה שישנה. אין מקום לבוא בטענות להנהגה על כך שאין תוכנית, כאשר אף אחד לא יכול היה לצפות את האופי ואת ההתנהגות הספציפית של הווריאנט. כנראה. אני חושבת שכן יכולה להיות תוכנית, כמו שיש תוכנית באירופה, ושוב אני חוזרת לפוליטיקאים גנץ ומנדלבליט. הסיבה שאין תוכנית באמת, זה שהם פשוט מאוד מבקשים כל שלושה ימים לשבת ולדון בנושא מחדש. כשאתה אומר לאנשים ולציבור שאתה כל שלושה שבועות רוצה לשבת ולדון מחדש, ואתה לא מאפשר לראש הממשלה להגיע עם תוכנית ולהגיד אני סוגר לשלושה שבועות סגר הרמטי, ואומרים לך אתה לא תעשה דבר כזה ואנחנו לא נאפשר לך ואנחנו נעשה לך חמאס בתוך הממשלה, ומצטרף הפוליטיקאי מנדלבליט מבחוץ ולא מאפשר את הדברים האלה, אי אפשר להגיע לתוכנית. וכשאי אפשר להגיע לתוכנית צריך לשבת כל שלושה ימים ולדון בזה,
חושבת שיושבים כל שלושה ימים ודנים בהאם ממשיכים לסגור את המשק או את גני הילדים או את, את, או את הבית ספר, זה יותר חוסר אמון בציבור, וכך הציבור באמת מפר בהפרות גדולות יותר את, ה, את, ה, את הסגר, ואנחנו ראינו ויכולנו לראות שבסגר הראשון, כשהייתה כאן ממשלה אחת, והיה כאן ראש ממשלה אחד, גם אם זה הייתה בממשלת מעבר, ראינו שבסגר הראשון, ראינו שהייתה פה באמת סוג של הצלחה, שהצלחנו איכשהו והורדנו את זה, כי באמת הייתה פה החלטה אחת. נכון, אבל גם צריך להגיד שקשה מאוד להיות במלחמה שנה. זה לא כל כך עובד. מה לעשות, זה עולמי. גם אם את לוקחת חיילים לשדה הקרב, את יכולה לנהל מערכה שבועיים, חודש, שנה זה קשה. אני רואה את האחיינים שלי, בלונדון, ואני יכולה להגיד לך שגם הם יושבים בזומים, והם לומדים בזומים, ושם אם אתה תעז להתקהל בתוך הבית, אתה תחטוף כנס של 10,000 לירות סטרלינג, אתה לא תחטוף את הכנסות האזויים האלה שאתה חוטף פה בישראל, ואני יכולה להגיד לך שגם שם יש משמעת, אבל גם לציבור יש משמעת, אבל שם יש ממשלה שמקבלת החלטה מכאן לחודשיים. כן, זה חשוב. כי הם יכולים לעשות את זה. נכון, נכון? חשוב מאוד. טוב, בסוף יש גבול כמה אחריות אפשר להטיל על ההנהגה, זה בידיים שלנו, הציבור צריך לנקוט אחריות. כן. זה השורה התחתונה. אני רוצה רק שנדבר על מה שצפוי מחר, שהולך לפתוח את כל מהדורות החדשות, משפטו של נתניהו. איך אתם חושבים שזה ישפיע? אנחנו הרי כולנו כבר הפכנו להיות השופטים הטוענים, אנחנו יודעים מה יש בחומרי החקירה, הכל פרוס, זה הולך להשפיע באיזשהו אופן על הבחירות, על מה שקורה בציבוריות הישראלית? קודם כל אנחנו השופטים והטוענים בצדק, במשפט פלילי, המשפט נערך בשמו של הציבור ועבורו, ההחלטות שמתקבלות מתקבלות בשמנו, ולכן דעת הקהל היא לא איזשהו משהו שמפריע לשופטים לקבל החלטה מקצועית תאורה. העובדה שראש הממשלה זוכה על ידי הציבור, לפחות בשתי מערכות הבחירות שהיו מאז פרסום כתב החשדות נגדו, היא עובדה שיש לה תוקף משפטי וצריך היה לתוקף משפטי במדינה שבה יש חסינות אפקטיבית. מדינת ישראל איננה מדינה שבה יש חסינות אפקטיבית, ולכן המשפט הזה מתקיים, למרות שהוא פשוט לא צריך היה להתקיים, ובמדינה דמוקרטית הוא לא היה מתקיים. המשפט שנפתח מחר הוא לא משפטו של נתניהו, הוא משפטו של מנדלבליט. השאלה עד כמה עיוות הדין ועד כמה המניפולציות שהפרקליטות יכולות לבצע במסגרת הליך הפלילי תחשף מחר לאין כל. לדבר הזה יש החלטות לא רק על נתניהו, יש לה השלכות גם על כל ההליך הפלילי, כל פעם שאנס או רוצח או גנב עומד למשפט פלילי, ההתנהגות של הפרקליטים בפרשת נתניהו והתקדימים שיוצבו כאן יפריעו להגשמת התכלית של, של שלטון החוק בישראל. זה המשפט שאנחנו הולכים לראות מחר. נתניהו לא עבר עבירה על שום חוק, הציבור הישראלי שבשמו קיים הדין הפלילי יודע את זה. עכשיו השאלה היא עד כמה עמוקות העבירות שנעברו בפרקליטות. אוקיי, זיו, שים נקודה, כנרת. כן, אני חושבת שמחר זה הולך להיות דיון טכני. אגב, גם אם תרשי לי לעשות ספוילר קטן לעצמי, הקמנו פודקאסט משפטי בעניין הזה, שאנחנו נלווה באמת את כל הנושא הזה, גם משפט, אבל גם את זה בעיקר. יפה, גם כאן בערוץ 20 יהיו שידורים משעות הבוקר. נכון, לא, אנחנו לא בשידורים של הערוצים, לא שלכם, לא של אף אחד, אנחנו עושים פודקאסט קצר שמנסה להגיד באמת את כל הפרשנויות של סוף היום, ואנחנו חושבים גם שזה משהו, למה? כי הציבור נורא מבולבל. הציבור נורא מבולבל מכל הספינים שזורקים לו. אגב, להגיד שכל הראיות בחוץ זה לא נכון, כי יש ראיות אפילו שההגנה לא קיבלה, והתביעה מתעקשת לא להעביר להגנה של נתניהו את הראיות האלה. דבר, אגב, שהוא עבירה על החוק, עבירה על חוק יסוד כבוד האדם, ועבירה באופן כללי על סדר הדין הפלילי, ואני יכולה רק לבוא ממש במשפט לסיום. להצטער על זה, אני לא רואה איך בית המשפט לצערי מזכה את נתניהו מהסיבה המאוד פשוטה, לא כי הוא לא, לא כי הוא לא זכאי, בעיניי המשפט הזה הוא פרסה אחת שלמה, אלא כדי לא לכתוב את כתב האישום על הפרקליטות. כנרת בראשי, זיו מאור, תודה רבה שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה מצוין, תנוחו. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו לפרסומות, מיד יהיה איתנו דוקטור ארז גרטי, שיענה לכם על כל השאלות, על חיסונים ועל הסגר, אם אתם חוששים או לא, תישארו איתנו. שבנו ועכשיו נאמר לילה טוב לדוקטור ארז גרטי, אימונולוג, מכון דוידסון, לילה טוב לך. לילה טוב. אנחנו בפינתנו שאל את המומחה, ואתה לקחת על עצמך לענות לכל אותם אנשים
או חוששים מהחיסונים, או שמפיצים פייק ניוז על החיסונים. אני מבינה שאתה נתקל בזה המון. כן, יותר מדי לצערי. טוב, אז בוא אני אשאל אותך את כל השאלות שאנשים שואלים, ותנסה לענות ככה כמה שיותר קצר. יש שאומרים שחלילה אחרי חיסון יש אפשרות למחלה קשה יותר, דווקא למי שיש נוגדנים, ולכן נצטרך חיסון כל שנה. תסביר את זה ותענה לזה. אוקיי, אז מה שהטענה הזאת שמושמעת זה לגבי תופעה שנקראת ADE, שהיא קיימת בסוגים מסוימים של חיסונים, גם דרך אגב זה קצת שנוי במחלוקת, אבל בשביל שזה יתקיים, אנחנו גם צריכים לראות את זה קורה גם במחלת הקורונה, ואנחנו לא רואים את זה קורה שם. אז זאת אולי האינדיקציה הכי טובה שלנו לזה שגם בחיסון זה לא יקרה. ומהניסיון שהצטבר עם החיסונים של פייזר ומודרנה כבר משהו כמו חצי שנה, והחיסונים שניתנו כבר למעלה מ-100 מיליון חיסונים בכל העולם, לא נראה תופעה כזאת, לא רואים שזה מופיע. כלומר, אנחנו לא רואים שמי שיש לו נוגדנים וקיבל את החיסון, או קיבל אחר כך מחלה, קיבל את המחלה יותר קשה, אלא להפך. ויש לנו כבר מיליוני דוגמאות ברחבי העולם. אנחנו רואים אנשים מעל גיל 60 שחולים הרבה פחות. כן. זאת אולי האינדיקציה הכי טובה. כן. השאלה השנייה, האם זה יכול להביא חלילה למחלה אוטואימונית שתוקפת את הגוף? אז גם פה, זאת השערה מעניינת, שאולי אפשר לדון בה מבחינה אקדמית, אבל אין לזה שום ראיות. התופעה הזאת לא נראתה, לא בחיסון לקורונה, גם לא בחיסונים אחרים. אבל אולי לא עבר מספיק זמן מאז ש... אין סיבה שזה יקרה. מחלה אוטואימונית זה מצב שהגוף תוקף את עצמו. מערכת החיסון תוקפת מבנים בגוף שלנו, והחשש שעלה זה, אם החיסון היה מכוון כנגד מבנה שקיים גם בגוף שלנו, אז אולי היה על מה לדבר. אבל החלבון שנגדו החיסון מכוון מאוד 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 שונה מהחלבונים האחרים שיש בגוף שלנו, אז גם אין סיבה שזה יקרה, וגם זו תופעה שאנחנו לא רואים אותה קורה, ואם זה היה קורה, זה היה קורה גם במחלת הקורונה, וזה אכן לא קורה שם. אבל יכול להיות שזה יכול לקרות תוך כמה שנים, וזה קשור לחיסון? זה לא תהליכים עד כדי כך ארוכים, לא. אוקיי. בואי נגיד זה ככה, אני כן אהיה צנוע, אין לזה ראיות בספרות המדעית, קשה לי להאמין שהמחלה הזאת עד כדי כך חריגה. אוקיי, לשאלה הבאה, צעירים לוקחים את זה יותר קל, למה לי לקחת חיסון, אני פשוט אחלה וזהו. אז קודם כל, צעירים לוקחים את זה יותר קל, קיים עדיין סיכוי נמוך שהמחלה תסתבך. דבר נוסף, לצעירים האלה יש הורים, יש להם סבים, יש להם שכנים, יש להם חברים, הם כן עלולים להידבק ולהדביק אותם הלאה. וגם יש את השאלה הזאת שהווירוס הזה הרי הוא עובר אבולוציה, הוא משתנה. אנחנו ראינו כבר את השינויים שהוא עבר באביב שעבר, שהווריאנט שהדביק את כל העולם, ועכשיו אנחנו רואים שהוא ממשיך לעבור שינויים עם הווריאנט הבריטי והדרום אפריקאי, שממשיכים להדביק יותר ויותר, והופכים את המחלה ליותר מדבקת וגם קצת יותר קשה. לא מן הנמנע שאם ניתן לווירוס להמשיך להסתובב ולהדביק, הוא יעבור עוד שינויים, והשינויים האלה כן עלולים להיות, כן עלולים לפגוע בצעירים. אנחנו לא רוצים להגיע לנקודה הזאת, ולכן חשוב שכמה שיותר אנשים יתחסנו וידקעו את ההתפשטות של המחלה. לסיום, ממש במשפט, אתה חושב שהממשלה עושה טעות שהיא בעצם מתכננת את היציאה מהסגר השבוע? טוב, האמת שבאמת קטונתי לדבר על דברים שקשורים לבריאות הציבור, מה שכן חשוב שגם אם יוצאים, שזה יהיה בצורה מבוקרת, לא לשחרר. ואם לא יוצאים, אז כן לאכוף. שבאמת אם יהיה סגר, אז שהוא באמת כן. יהיה סגר, ולא שיהיה סגר לכאורה. דוקטור ארז גרטי, ממש זה היה על קצה המזלג. אני יודעת שאתה בטוויטר עונה לשאלות, אז מי שיש לו עוד שאלות מוזמן לפנות אליך. לקחת על עצמך משימה לא קלה, אבל בהצלחה, זה חשוב. תודה, לילה טוב. לילה טוב. ולסיום, כבכל לילה אנחנו עם פסוקו של יום, והלילה ביקשנו מצילית יעקובסון, יושבת ראש עמותת בת מלך, להצטרף אלינו. שלום צילית. שלום, ערב טוב. אז את על קו הטלפון. איזה פסוק בחרת לנו? אני בחרתי את הפסוק מספר דברים, על פרשת עגלה ערופה. ואני אקרא שהפרשה בעצם באה ומספרת שנמצא חלל, נמצא מת בין שתי ערים,
ולא יודעים מי הרג אותו. ואז יוצאים דיינים מבית הדין הגדול ומודדים את המרחק מבין הערים הסמוכות כדי לקבוע איזו עיר קרובה ביותר. ומביאים עגלה, וחכמי עיר הקרובה מגיעים לנהר, רוחצים ידיהם ואומרים בפני הכהנים את המשפט בעיניי המכונן, ידינו לא שפכו את הדם הזה ועינינו לא ראו. וחזל במשנה בסוטה ורשי ממשיך אומר, נו, מה, יעלה על הדעת שאנחנו חושבים שאותם דיינים, אותם מנהיגים שפכו את הדם, הם רצחו את אותו אדם? אלא שידינו לא שפכה את הדם הזה, זה לא התנערות מאחריות, להפך, זאת לקיחת אחריות. ואני חושבת שבימים האלה, ואנחנו בבת מלך שמלווים ומחבקים את הנשים האמיצות ואת הכאב הזה יום יום והצטרפה בסוף השבוע רק נגיד שעמותת בת מלך מסייעת לנשים שסובלות מאלימות במשפחה נכון במיוחד מהמגזר הדתי והחרדי שכאן החומות מורכבות גבוהות עוד יותר והקשיים מורכבים ויש במשפט הזה את האחריות של המנהיגים, של המנהיגים שלנו כקובעי מדיניות, של המנהיגים הרוחניים שלנו, של רבני הקהילה, ובעיקר שלנו, שלנו, חברי הקהילה, המשפחה, המעגלים שמקיפים את הנשים, שהאחריות היא שלנו לייצר קהילה, לייצר מציאות שלא תאפשר מקרים כאלה. כן. ברמה של קבלת החלטות, ברמה של חינוך, לא לצצה דברים מתחת לשטיח, להיות מודעים, להיות רגישים, לחנך את הבנות ואת הבנים שלנו, לדבר לכל קהילה בשפה המתאימה לה, כן. ולא להתנער, ולדעת שאנחנו נמצאים שם בשבילן. ולא לטטה ומתחת לשטיח, והדבר הזה שאמרת, ידינו לא שפכו ואת האדם הזה ועינינו לא ראו, צריכה לנער כל אחד ואחת מאיתנו. לנער כל אחד. מאיתנו, ואני אומרת, בסופו של יום שאנחנו נוכל להסתכל עם יד על הלב להסתכל בראי, כל אחד מאיתנו במקום כן. שבו הוא נמצא להסתכל כן. בראי ולהסתכל כלפי מעלה לבורא עולם ולהגיד עם יד על הלב ידינו לא שפכה כן. את הדם הזה זו אחריות שלנו ובימים כל כך כואבים אני מוסרת את התנחומים ואת הכאב ומחזקת את המשפחה כן, ואנחנו מקווים מאוד שמתפללים. כל אותם נשים, ונתפלל, איך אומרים, כמו באבינו מלכנו, מנה מגיפה מנחלתך, זאת המגיפה שאנחנו מתמודדים איתה היום. כן, צילית יעקובסון, יושבת ראש עמותת בת מלך, שיהיו הדברים האלה לעילוי נשמתה של דיאנה רז, זיכרונה לברכה. תודה שהיית איתנו. תודה גם לכם שהייתם איתנו, שיהיה לכם לילה טוב, אנחנו נהיה כאן גם מחר בשעה 11, נקווה שיהיו בשורות טובות, להתראות.